אני רובי יונה, ואתם מוזמנים להישאר איתנו ולצפות בתוכנית חדשה בשם האימות. מלפנינו נמצא בית המשפט העליון, מאחורינו נמצא משרד החוץ, ואנחנו הולכים לעסוק באימותים בנושא האקטואליה השונים. באופן שייחודי אך ורק לתוכנית הזו, יש באפשרות כל אחת ואחד מכם בבית להצביע באמצעות האפליקציה של ערוץ 20 ולבחור במועמד שאתם בוחרים. כמובן שאנחנו נציג את התוצאות בשידור חי על גבי המסך. שלושת הנושאים שאנחנו נעסוק בהם היום, הראשון, איך לא, החלת הריבונות ותוכנית המאה. האם יש לקבל תוכנית המאה והחלת הריבונות או שמה יש לסרב לה? הנושא השני והלא פחות בוער, מי פה הריבון? האם הריבון במדינת ישראל אלה נבחרי הציבור או שמה בגץ? והנושא השלישי והאחרון, קרנות פוסט-ציוניות, קרנות שמאל רדיקלי, האם יש להוציא אותם מחוץ לחוק או שמה זו פגיעה בדמוקרטיה? בואו נכיר את המתמודדים הראשונים שלנו להיום. דודי, מה שלומך? בסדר גמור. בוא תספר לנו קצת על עצמך, מאיכן, בן כמה? דוד הרמלין, במקור מצפת, גר כיום בפתח תקווה, בן 41. במה מתעסק? מנכ"ל המרכז הבינלאומי לדיפלומטיה ציבורית ולהסברה ישראלית. או, זה טייטל ארוך, אתה יכול ככה בקצרה לספר לנו עליו? אנחנו מארחים בארץ מעצבי מדיניות ודעת קהל מחול, ומכשירים ישראלים לפעילויות הסברה, ואחר כך שוטלים אותם, לא כמשלחות הסברה, ממש שוטלים אותם באירועים בינלאומיים בעולם. עבודה מבורכת, אנחנו נכיר את המתמודד השני שלנו להיום, שמואל שחור, מה שלומך? צהריים טובים, שלום וברכה. צהריים טובים, בוא תספר לנו קצת על עצמך, בין כמה, מאיכן? אני בן 18, גר בנריה, אני תלמיד ישיבת הסדר, ישיבת ניר קריית ארבע, ופעיל בצירי האיחוד הלאומי. או, יפה, אתה פעיל, זאת אומרת, הפגנות ומה שנקרא מאלה שאנחנו רואים בדרך כלל בטלוויזיה. הפגנות וגם הרבה דברים, בעיקר דברים חיוביים אנחנו עושים. יופי, אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נתחיל איתך, והשאלה שאנחנו שואלים בעצם, החלת הריבונות ותוכנית המאה, האם יש לקבל את תוכנית המאה של הנשיא טראמפ שיש שיגידו זו הזדמנות היסטורית, או שמה, יש לסרב לה? יש לך 90 שניות להציג את עמדתך, בהצלחה. צהריים טובים. הריבונות זה בהחלט דבר חיובי. זה היה מסת נפשו של הימין, חיכינו לזה כל השנים, שיהיה ריבונות ביהודה ושומרון. ואכן לפני כמה חודשים הגיע נתניהו לטראמפ בוושינגטון והביא לנו את הריבונות. אבל כשמסתכלים על הריבונות, זה לא מובן, הרי מה המטרה של ריבונות? להמשיך את ההתיישבות שלנו בשטח, להעצים את ההתיישבות ביהודה ושומרון. אבל כשמסתכלים על מפת הריבונות, מה רואים? 30% מביאים לנו, וגם זה מובלעות, יישובים קטנים. משאירים את היישובים בחוץ, אז רגע, המטרה זה להרחיב את ההתיישבות, או המטרה זה להקטין את היישובים. אז נתניהו גם את זה הסביר לנו, מסביר לנו זה מאוד יפה, אומר, אני באתי לקבע 800 קילומטר גבול. גבול למה? גבול למדינה פלסטינית, וזאת גם המטרה של תוכנית המאה, להביא למדינה פלסטינית, כתוב בתוכנית, החזון זה יוצר מציאות של שתי מדינות. עכשיו, ככל שעובר הזמן, הסיכון למדינה פלסטינית יורד. אז בגלל זה האמריקאים רוצים עכשיו להקפיא את המצב, להביא להחיל ריבונות רק על היישובים עצמם, ובעצם להביא הקפאה לפחות לארבע שנים, וככה לגרום להתיישבות, בעצם לגרום למדינה פלסטינית להיות עוד בדיבור, להיות עוד חיה ונושמת. ועכשיו יגידו מה, אבל הפלסטינים לא יסכימו. זה לא כל כך מעניין, למה? כי אפילו שבזמנו שרצו למסור את הכותל לא הביאו מפה. עכשיו אנחנו מביאים מפה למדינה פלסטינית, אנחנו מביאים בעצם את האמירה שאנחנו מסכימים למדינה פלסטינית, ולא תמיד טראמפ יהיה. בהמשך גם ביידן יכול להיות בפנים. תודה רבה. קודם כל אני רואה שעמדתך מאוד ברורה בנושא. אתה אומר בעצם ההכרה בתוכנית המאה והקבלה שלה זה חתימה על מדינה פלסטינית שישראל מתחייבת אליה. אני רוצה להשאיר אותך עם הדברים האלה חתימה, זה... ולעבור לשמוע את דודי. דודי, בבקשה. האמת שאני מאוד מתקנא בשמואל, כי כשאני הייתי בגילו קצת יותר צעיר, הוויכוחים בינינו היו, במדינת ישראל, היו סביב הסכמי אוסלו. בעצם דיברו על מסירת שטחים ולא על החלת ריבונות. אז אני מקנא בדור הזה שיש לו את הפריבילגיה להתווכח בדיוק בתנאים הפוכים לגמרי. אבל מה שחשוב לומר פה, זה שכשאני הייתי בגיל הזה של שמואל, אז... כל הזמן פמפמו לנו שבשביל הסדר מדיני, בשביל שלום, צריך תקווה. ואני חושב שמה שלימדו אותנו השנים האחרונות, זה שבשביל להשיג יציבות מדינית, או אולי אפילו יום אחד שלום, אולי אפילו יום אחד, מה שצריך זה להרוג את התקווה. להרוג את התקווה של הפלסטינים, או של רובם, או של חלקם, שמדינת ישראל
תחדל מלהתקיים, ולהרוג את התקווה שאי פעם תקום מדינה פלסטינית, כי כל עוד התקווה הזאת קיימת, אז כל הסדר מדיני אחר, ריאלי יותר ובטוח יותר, למעשה נתקע. ולכן באה הריבונות הזאת ובעצם הורגת את התקווה הפלסטינית למדינה. כי למרות שנכון, יש שם איזשהו שאומרת שאולי עוד תקום מדינה פלסטינית, אבל בעצם היא אומרת שכשלסבתא יהיו גלגלים והיא תחזור מעולם האמת, רכובה על חמור לבן, כששערות על כף ידה מלפנים, אז תקום מדינה פלסטינית. בעצם אנחנו הורגים את התקווה של הפלסטינים, ואתה רואה את האימותים בתוך הרשות הפלסטינית כמוכיחים למעשה שהם איבדו את התקווה. אז קודם כל הדברים שלך ברורים דודי, יש לי שאלה שאני מניח שהרבה מהצופים שלנו ישאלו. יש כאן בעצם ויתור על כ-70% משטחי יהודה ושומרון. מה אתה חושב על זה? אני חושב שאין כאן ויתור, שיש כאן בעצם המתנה. ועוד פעם, יכולנו לבוא ולהגיד שהחלת הריבונות, מה אנחנו בכל מקרה מתיישבים בארצנו, למה אנחנו צריכים את הטקסיות הזאת ולצורך כך גם לשלם את המטבע הלשון הזה, שגם אומר שאנחנו מקבלים את תוכנית המלאה בכללותה. אבל אנחנו בעצם יוצרים פה טריז בגאוניותו שכבר הוכחה, גאוניותו המדינית של ראש הממשלה, אנחנו בעצם יוצרים פה טריז, ואני תמה איך האיחוד הלאומי, גילוי נאות, אני איש ליכוד ותיק, אני תמה איך האיחוד הלאומי, לא שמענו ממנו את הביקורת הזאת לפני הבחירות. אנחנו מיד נשמע גם את האימות ביניכם, רק לפני הכל חשוב להזכיר לכם הצופים שיש באפשרות כל אחת ואחד מכם בבית הזדמנות להצביע לאחד המועמדים שאתם יותר מתחברים לדעותיו, באפליקציה של ערוץ 20, באתר 20, ואנחנו נעבור לשמוע עכשיו את שמואל. מה שלומך עוד פעם? ברוך השם, מעולה. שאלה מאוד פשוטה, אתה אומר או הכל או כלום, ובעצם הכרה במדינה פלסטינית זה דבר שאתה לא מוכן שמדינת ישראל תעשה. השאלה שלי היא כזאת, אם אנחנו הולכים אחורה לתקופת בן גוריון, האם היית ממליץ לבן גוריון לסרב לתוכנית החלוקה ולא להקים את מדינת היהודים, או שמה? רגע, אנחנו ב-48 עכשיו, אנחנו ב-2020. יש לנו מדינה על הרגליים ויש לנו אמירה. אנחנו יכולים עכשיו להחיל ריבונות גם בלי הסכמה של אמריקאים, הכל בסדר. ואתה לא חושב שדווקא הסיוע בינלאומי של המעצמה החזקה בעולם נותן גושפנקה, ראה הצהרת כורש? כשהחילו ריבונות על הגולן, שבגין החיל ריבונות על הגולן, היה לו הסכמה אמריקנית? הסכמה אמריקנית הגיעה לפני שנה עם טראמפ. מצוין. אני רוצה כרגע שאתם, ביניכם, שאתם נראים חלוקים בדעותיכם, תנסו לשכנע אחד את השני. אז אני אנסה לשכנע את שמחה. שמואל. אני רק רוצה להדגיש שאנחנו מנהלים ויכוח בתוך המחנה. זאת אומרת, שנינו למען הסר ספק. אני לא נציג של האיחוד הלאומי, אני בא להגיד הדעות שלי. גם אני לא מייצג פה אף מפלגה, אנחנו אולי פעילים במפלגות, אבל אנחנו שנינו באותו מחנה, שנינו מתנגדים למדינה פלסטינית. מבחינתי אני הקדשתי את חיי ומתכוון להמשיך להקדיש את חיי שמדינה פלסטינית לא תקום ולא תהיה. אנחנו רק בינינו מתווכחים מה הדרך היעילה כרגע לנוכח תוכנית המאה להבטיח את אותה מטרה שאתה ואני שותפים לה, שלא תקום מדינה פלסטינית ושיהיה יישוב. כן, הטענה העיקרית שלך בעצם הייתה שאתה רוצה לגדוע את התקווה של הפלסטינים. נכון. כי זה הדרך היחידה להביא לשלום או ליציבות מדינית. זה הדרך היחידה להבטיח שאנחנו נוכל להמשיך ליישב את ארצנו. אז בעצם מה תוכנית המאה באה להגיד? היא אומרת, ככל שעובר הזמן הסיכון למדינה הפלסטינית הולך ויורד. למה? כי יש עוד התיישבות ביוש, יש עוד אחיזה בשטח. אז האמריקאים, מה הם רוצים לעשות? אומרים, בואו נקפיא את המצב עכשיו, רק היישובים. נביא חזון מדיני, אולי הוא לא יקרה עכשיו, אבל קודם כל שישראל תישאר כמו שהיא, שלא תתקדם. אבל הוא לא יקרה לעולם. אני רוצה להגיד לך... שנייה, גם כשרצו למסור את הכותל, אף פעם לא הגיע מפה, וגם דייוויד פרידמן, שהוא שגריר ארצות ישראל, אומר שהוא משגריר ארצות ישראל בארצות הברית בישראל, אומר, זה ההישג העיקרי שלנו, הצלחנו לגרום למדינת ישראל להביא מפה של מדינה פלסטינית, וזה אף פעם לא קרה. שמואל, מדוע אנחנו אוכלים מצות בפסח, החג העיקרי שלנו? כי בני ישראל, כשהם ראו את ההזדמנות להציל את עצמם, בהכוונתו של הקדוש ברוך הוא, כשבני ישראל ראו את ההזדמנות הזאת, הם אפילו לא חיכו שהבצק יחמיץ, אוקיי? הם לא החמיצו את ההזדמנות, אלא מיצו את ההזדמנות. לכן עד היום אנחנו... הזדמנות למה יש לך פה? זה הלקח הלאומי שלנו. הכי חשוב, לא להחמיץ הזדמנויות. כמו שבן גוריון לא החמיץ הזדמנות להכריז על הקמת המדינה, ולצערנו, בדור שקדם לו, החמיצו הזדמנות לעלות לארץ ישראל, וכולנו זוכרים מה קרה. אז אם יש לנו עכשיו הזדמנות, אנחנו צריכים לתפוס אותה ולהכיל אותה. זאת אומרת, גם נחיל ריבונות מצד אחד, ומצד שני, התוכנית הזאת מלאה בכל כך הרבה תנאים שבעצם מבטיחים לך שחור על גבי לבן שמדינה פלסטינית לעולם לא תקום ולא תהיה. כי אוכרי ישראל אף פעם לא יסכימו להכיר במדינת ישראל כמדינתו של העם היהודי. הם לעולם לא יסכימו לכך שאנחנו נמצאים לא רק ביהודה ושומרון, אלא גם ביפו, בצפת, באקו. ולכן, כשאנחנו מקבלים את הגושפנקה הזאת של הרעיון המסוכן הזה של מדינה פלסטינית, יש כל כך הרבה תנאים, אנחנו בעצם מקבלים את זה של התנאים האלה לעולם לא יתממשו. אם המצב היה כמו שאתה מתאר, אני מסכים איתך. אבל אם תסתכל על מפת הריבונות, מה מפת הריבונות מראה לנו?
מפה למדינה פלסטינית. למה קוראים את היישובים? אבל מה התנאים להקמת המדינה הזאת? למה חוסמים את הציר, כל הצירים הולכים להיחסם, היישובים נשארים במובלעות, למה נכנסים להקפאה 4 שנים? למה נכנסים לה, אם המטרה היא לגרום לשיטה הישראלית בשטח, אז למה אנחנו מקפיאים? אני לא יודע מה המטרה של האמריקאים. למה אנחנו חותכים את הצירים? אבל זאת הדרך שלנו, בזכות הדברים, תראה, תמיד יש לך... למה נתניהו אומר, אנחנו מקבים 800 קילומטר גבול? תמיד יש לך. למה? כי הוא רוצה להביא עכשיו, להשאיר את האופציה של מדינה פלסטינית על השולחן. הוא אמר את זה בנאום בר אילן, הוא אמר את זה גם במסע הבחירות שלו. שנייה, תן לי לגמור. לא חשוב מה יגיעו הגויים. אלא מה יעשו היהודים? מה יעשו היהודים? הם עכשיו מבטרים על 70% מהשטח. הם עכשיו אומרים, אנחנו לוקחים רק את היישובים, אנחנו מקפיאים את הבנייה, אנחנו משאירים את היישובים קטנים ואת ההתיישבות כמו שלהם. אנחנו מביאים מפה למדינה פלסטינית. למה אנחנו קוראים את הכבישים? אז אני מנסה לענות לך. למה אנחנו עושים רצף טריטוריאלי לפלסטינים? אני מנסה לענות לך. בזה שאנחנו מובילים את הקהילה הבינלאומית ללכת עם התוכנית הזאת, אנחנו מקבלים בעצם הכרה בפועל של רק ארצות הברית וג'ו ביידן עוד מעט יבוא. אנחנו מקבלים למעשה הכרה בפועל שמדינה פלסטינית לא תקום ולא תהיה. ואם זאת המטרה שלנו, אסור לנו לפספס את ההזדמנות, וצריך כל פעם עוד צעד, ועוד צעד, ועוד צעד. לאט לאט אנחנו שוברים אני, לחשוב. אני לא יודע אם אתה קראת את תוכנית המאה, אבל בתוכנית המאה מופיע 150 פעם, מופיעה המילה מדינה פלסטינית. לעומת מילה ריבונות, ריקה, לעומת שני... התנאים להקמה שלה, שבעצם שנייה, מבטיחים כאילו תקום. שנייה, אבל התנאים להקמה שלה, עכשיו טראמפ דורש אותה. מה יקרה בעוד חצי שנה שטראמפ לא יהיה? ויהיה בני גנץ בראש של הממשלה, אבל בעוד חצי שעה להשנה, אז אם כל זה מה שיקרה, אז בכלל לא תהיה לך ריבונות אף פעם, זה מה שאתה בעצם אומר. אבל לא, אבל הריבונות הזאת, זה לא ריבונות. זה לא ריבונות. כשאתה מקפיא את היישובים, ואתה אומר, היישובים עכשיו קטנים, ההתיישבות עכשיו קטנה, אנחנו מוותרים על הצירים, אנחנו מוותרים, אנחנו בעצם מביאים מפה שמביאה שטחים פי שלוש מעזה בנגב. פי שלוש מעזה בנגב. זה הדבר היחיד שאתה מוותר עליו בתוכנית הזאת. זה עניין של היגיון מאוד מאוד פשוט. אז למה נתניהו מדבר על ישות מדינית, ולמה בתוכנית, כל התוכנית מושתתת על זה, על המטרה הסופית להקים מדינה? לא, המטרה הסופית של חזון זה בא להביא. המטרה הסופית של התוכנית הזאת היא שלא תקום מדינה פלסטינית לשיטתה של ישראל. ושתהיה ריבונות על כל מה שאפשר כרגע. ובעצם זה אומר, אתם הפלסטינים, הזמן לא פועל לטובתכם. אתה הורג להם את התקווה שאי פעם הם יצליחו להיפרע מאיתנו. וזאת הגדולה להפך. של התוכנית הזאת. בדיוק, אם שהם אנחנו מבינים רוצים... שהם לא בעלי הבית של הארץ הזאת, שגם אם מישהו מציע להם מדינה, זה לא כי זה מגיע להם, או כי מותר, או כי זה שייך להם. אם אנחנו כל כך רוצים לוותר להם על התקווה, שלהם, אם אנחנו כל כך רוצים לוותר להם על התקווה, אז למה אנחנו משאירים להם רצף טריטוריאלי? למה אנחנו מביאים הקפאה 4 שנים? אתה לא משאיר להם כלום, אתה תופס את מה שיש לך עכשיו, ונותן להם להמשיך לקלקל לעצמם בדור הבא עד שאתה תתפוס יותר ויותר ויותר. זאת הזדמנות פז. אם אנחנו את החלון הזדמנויות הזה, ואני ממש אומר את זה בתחינה, אם אנחנו את חלון ההזדמנויות הזה נשליך לפח ההשפעה של ההיסטוריה, אז יהיה כמו שבישראל אמרו, אם עכשיו אנחנו צריכים לצאת שנייה, כל כך מהר בגלל יציאת מצרים, אז בוא, שכחנו את הזה ובוא נודיע לאשתי. אתה יודע, אני מצפת אמרתי לך, הארי הקדוש יום אחד אסף את כל התלמידים שלו, ואמר להם, חבר'ה, המשיח מגיע, בוא נלך לקחת אותו. ואז אחד אמר לו, אני רוצה ללכת ולהודיע לאשתי, השני אמר אני אחליף נעליים, השלישי אמר אני אכיל את הסוס, ואז האריה אמר להם, אתם הפסדתם את חלון ההזדמנויות, התמעמדתם לרגע, הפסדתם את חלון ההזדמנויות, ועכשיו מי יודע מתי תבוא הגאולה. אתה מתעקש כל הזמן, שנייה. כשיש לך חלון הזדמנויות, אתה לוקח את ההזדמנויות. אתה מתעקש, יש לך פה חלון הזדמנויות, אבל זה לא חלון הזדמנויות. יש לך פה סוכריה מאוד טעימה, אבל היא עטופה ברעל, אף פעם לא הייתה מפה למדינה פלסטינית. יש לי שאלה לך, למה שני הבחירות לא שמענו את זה מכם? א', לפני הבחירות, אני אישית תמיד חשבתי כך, וגם תמיד הייתה אמירה שלא למדינה פלסטינית, אמנם זה היה, התוכנית עוד הייתה קצת בערפל, אבל כשאני קראתי תוכנית המאה, אני ראיתי שם חזון להקמת מדינה פלסטינית. אני שואל אותך שאלה עכשיו, אין פה שום חלון הזדמנויות. לא שאתה מדבר בשם מישהו. הרי האמריקאים, קודם כל, רוצה לעצור אתכם לרגע אחד. גם הצופים בבית רואים שיש כאן שני אנשים שמאוד אוהבים את מדינת היהודים. ואחד השני. ועדיין חלוקים. בהחלט. אני מזכיר לכם, הצופים בבית, שיש באפשרות כל אחד ואחת מכם להצביע, לשלוח לנו תגובות. חשוב מאוד שאתם תגידו דעתכם, ואנחנו כמובן נציג את זה על המסך. אני רוצה לשאול בקצרה שאלה אחת. האמת שאני אתחיל איתך, דודי. אתה לא חושב שבעצם קבלת תוכנית המאה זה בעצם חזרה על הטעות שעד היום מהדהדת של נאום בר אילן? מה בנאום בר אילן? זה חזרה על החוכמה של נאום בר אילן, שאני קשה מאוד היה לבלוע אותו בגלל המילים האלה שלי מוחזות, מוחזת בצמרמות, רק להגיד אותה, מדינה פלסטינית במרכאות כפולות ומכופלות. בא נאום בר אילן ואמר, אם אתם תכירו בצדקת תביעותה של הציונות ובבעלותו של העם היהודי על ארץ ישראל, אז אנחנו נדון איתכם על הקמת מדינה. זה בעצם בא, ובאומנות תוך כדי, אנחנו זוכרים 8 השנים הרעות, של מאתגרות, נהיה דיפלומטים, עם ממשל אובמה,
בא נתניהו ובעצם אמר, בשביל שאני אלך איתכם לרעיון הרע הזה, צריך בעצם שתגיע אחרית הימים. ואותו דבר עם התוכנית הזאת, שבעצם אנחנו באים ואומרים לפלסטינים, אתם למעשה צריכים לוותר על הכל כדי שנוכל לדון איתכם אם תקבלו משהו. מכיוון שאין סיכוי שזה יקרה. אתה בעצם אומר שזה לא חזרה על טעות, זה חזרה על הצלחה. אני רוצה לשאול אותך ברשותך, שמואל. אנחנו מסתכלים על התנאים שהפלסטינים צריכים לקבל. הכרה במדינה יהודית, הכרה בירושלים כבירתה הרשמית של מדינת ישראל, פירוק חמאס מנשקו. האם אתה חושב שהם יסכימו אפילו לאחד מהתנאים האלה? אנחנו לא צריכים שהפלסטינים יסכימו. הרי גם כשברק אולמרט רצו למסור את ירושלים, אף פעם לא השאירו מפה ביד. אף פעם לא השאירו מפה שאומרת מה כן שלנו, מה לא שלנו. עכשיו אנחנו בעצם, עם החלת הריבונות הזאת, בעצם מוותרים על שאר השטח. באצטלה של יש לנו הזדמנות של הכרה אמריקאית, ממתי היינו צריכים הכרה אמריקאית בשביל לעשות דברים פה בשטח? ומה יקרה? יבוא עוד מעט ממשל אחר פחות אוהד, והבסיס למסע ומתן יהיה כשיש לנו מפה כבר של מדינה פלסטינית והסכמה עקרונית של ישראל להקים מדינה. והדבר החשוב ביותר, הדברים ברורים חבר'ה, אנחנו ניתן לצופים בבית לבחור בעצם למי הם יתחברו לדעתו יותר. כמובן שאתם יכולים גם להגיב לנו. אני רוצה שכל אחד מכם יעביר מסר מסוים שאותו הוא רוצה, איתו הוא רוצה לסיים, מסר לצופים, ואנחנו כמובן נתחיל איתך דודי, בבקשה. אני מבקש מכולם לגלות אחריות בעמדה שלהם, ובעצם לבוא לומר, כל מה שאנחנו יכולים לקחת, אנחנו לוקחים, ולהבין את התבונה המדינית שיש בו בין השורות, שבעצם מבטיחה שמדינת פלסטינית לא תקום ולא תהיה. אם אנחנו לא נלך בנתיב הזה, אז אנחנו נצטרך למנוע את ההקמה שלה בנתיב יותר הכלכל של ממשל אמריקאי שמדבר חס וחלילה על קווי 67. אנחנו צריכים לקחת את ההזדמנות הזאת, וגם לסמוך על תבונה מדינית של מי שכבר הוכיח את עצמו. מצוין, תודה רבה לך, דודי. אני מעביר בבקשה את מילות הסיכום אליך, שמואל. תודה. בשביל להחיל ריבונות, אנחנו לא צריכים הסכמה אמריקאית, ואנחנו לא צריכים לוותר על השטח בשביל להחיל ריבונות. ריבונות מכילים במעשים, ריבונות מכילים בהקמת יישובים חדשים. עכשיו יש גרעין התיישבות ביהודה, שגם אני חלק ממנו, גם צירי האיחוד הלאומי. אנחנו הולכים בשבועות הקרובים לעלות לקרקע, להקים יישוב חדש, בדיוק באמצע של תוכנית המאה, איפה של המדינה הפלסטינית. אנחנו נריע במעשים, ריבונות עושים במעשים, לא באמירות סרק. מצוין, תודה רבה לך שמואל, תודה לשניכם. תודה. אני חושב שאתם אנשים מאוד מאוד מדהימים שאוהבים את המדינה שלנו. כמובן שאנחנו ניתן לכם הצופים בבית להחליט. תודה רבה שחזרתם אלינו צופי ערוץ 20. אנחנו מקבלים הרבה מאוד תגובות והצבעות למועמדים מכם בבית, אז אם עדיין לא הצבעתם, זה הזמן. אנחנו עוברים לנושא השני. מי פה הריבון? האם הריבון במדינת ישראל אלה נבחרי הציבור, כלומר העם, מי שאתם בחרתם בקלפי, או שמה? בגץ. אנחנו גם נמצאים ליד בית המשפט העליון, ככה שהנושא מקבל משמעות יותר חזקה. בואו נכיר את המתמודדים הבאים שלנו. אלן רותי, מה שלומך? שלום, תודה רבה, מה שלומך? ברוך השם. בואי תספרי לנו מעט על עצמך. אני רותי משואם, אמא לשלוש בנות, סבתא לארבע נכדים. שיהיו בריאים. בעזרת השם שכן ירבו. במה את מתעסקת, אם אפשר לשאול? אני בתחום הביטחון, לא יכולה להרחיב. הייתי בנשר מפעלי מלט, בניהול, וזהו. וגם נהנית מהחיים בין לבין. ואני מבין שהנושא של מי פה הריבון זה נושא שבוער בך. אוללה. אנחנו מיד ניגע בזה. אוקיי. בואו נעבור למתמודד השני. אודי, מה שלומך? מצוין. בוא תספר לנו מעט על עצמך, בן כמה, מאיכן? אני אודי, בן 25, היום מירושלים, במקור מחיפה, לומד באוניברסיטה העברית, מדעי המדינה ויחסים בינלאומיים. זאת אומרת, הנושא הזה ספציפית הוא קרוב אליך ברמה שיום יום אתה חי איתו. יום יום אני מתעסק וחי את הנושא הזה. והאם עמדתך ברורה לפני שאנחנו ככה נחשוף אותה? ברורה מהברורות. מצוין, אז בוא נתחיל איתך. יש לך 90 שניות לשכנע את הצופים בבית שיכולים להצביע לך. מדוע אתה צודק? בבקשה. אז ככה, יש איזושהי טענה שבגץ השתלט על הריבונות של מדינת ישראל. עכשיו, זה לא נכון בשום צורה. גם החוק, חוק יסוד הכנסת, קובע באופן מפורש בסעיף הראשון שלו שריבון העם היא כנסת ישראל והדרג הנבחר במדינת ישראל. הטיעון כלפי בגץ הוא פשוט טיעון פופוליסטי ושקרי. ההתערבות של בגץ בענייני חקיקה ובענייני מדיניות היא דבר שלא קורה בפועל. כלומר, בית המשפט במשך 30 שנים מבטל אולי 18 חוקים, גם זה בספירה מאוד מרחיבה, וכמה סעיפים שהם בעייתיים.
ההתערבות היחידה של בית המשפט העליון היום היא בנושאים שבהם ממשלת ישראל וכנסת ישראל מסרבות לקבל החלטות מדיניות. כלומר, איפה שנוצר וקום או איזשהו חור מסוים בהבנה של החוק, או חוסר הבנה וחוסר דברים, בדברים ספציפיים שקורים, שם בית המשפט העליון חייב להתערב. שם בית המשפט חייב להתערב, כי זה יוצר סכסוכים בין אזרחים, זה יוצר סכסוכים בין המערכת של המדינה כלפי האנשים שחיים פה. הסיפור השני שקורה זה כשממשלת ישראל ב-20 שנים האחרונות יוצרת מגמה שבה היא משתלטת על הכנסת לאט לאט. יש פחות ופחות חברי כנסת שיכולים להשתתף בהצבעות, כי יש יותר ויותר אנשים מהם שחברים היום בממשלה. היום זה דוגמה קלאסית עם 52 מתוך 120 אנשים שהם בעלי תפקידים בממשלה. פחות ח"כים, כלומר פגיעה בריבון, כלומר דריסה של הריבונות של הכנסת על ידי הרשות המבצעת, שבעצם משתלטת על הכנסת ושום דבר לא מונע ממנה לפגוע ולרמוס חיים של קבוצות מוחלשות בחברה שלנו. אוקיי, אז קודם כל הדברים ברורים. אתה אומר שאתה לא רואה התערבות יתר ובעצם בג"ץ עושה את תפקידו. אני רואה התערבות חסר בהרבה מקרים. התערבות חסר אפילו. אוקיי, מעניין. רותי. כן. מה שלומך שוב? בסדר, אני שמעת את זה ומה את מרגישה כשאת והאוזניים שומעת את זה? והאוזניים נעמדות לי פשוט. אז אני רוצה עכשיו שתסבירי לצופים בבית, באמת, למה האוזניים נעמדות okay. ולמה את לא מסכימה עם אודי. אז לצערי הרב, אודי אמר כמה פעמים שהריבון, פעם אחד הוא הכנסת, פעם אחד הוא העם. הריבון הוא העם. העם בוחר את נבחריו, אחת לארבע שנים, אמנם לאחרונה זה לא היה בדיוק ככה, אחת לארבע שנים הריבון שהוא העם בוחר את נבחריו, והם מייצגים אותו בכנסת, בממשלה, ולצערי הרב, הרשות השופטת בשנים האחרונות, בעיקר בשנות, אמצע שנות ה-70, בתחילת שנות ה-80, מאז שבעיקר הנשיא ברק לקח את הנשיאות, הוא התחיל לחלחל ולהיות אקטיביסט, זה התחיל קצת לפניו, אבל הוא עשה את זה ביתר סט. הוא עשה אקטיביזם שיפוטי, הוא מתערב בדברים שבית המשפט לא צריך להתערב, הוא פוסק לדברים שהוא לא צריך לפסוק, והחתירה שלו זה לעשות את מדינה היהודית, מדינת הלאום היהודית, המדינה היחידה היהודית, להיות מדינת כל אזרחיה. רואים את זה בזה שהוא רוצה לעשות איחוד משפחות עם הפלסטינאים, רואים את זה שהוא רוצה לעשות מדינת כל אזרחיה. אז אני באמת רוצה לשאול אותך שאלה פשוטה. יש דוגמה מובהקת שאת יכולה להגיד, הנה, זו התערבות בוטה מצד בג"ץ בריבונות העם. בוודאי, הנה, הנושא הזה של לעשות איחוד משפחות, מה שנקרא לפני כמה שנים שזה היה, ולהביא מפה לכאן את כל המשפחות והחמולות מסוריה, מכל המקומות. חשוב רק להגיד שחוק איחוד משפחות אחד שעבר, ועשרות אם לא מאות הריסות בתים שאושרו גם לא רק בתי מחבלים. ממש לא, הוא ביטל כל כך הרבה הריסות של בתים. רק לאחרונה ביטלו הריסות של מחבלים, מחבלים שרצחו בדם קר, בין אם זה משפחת פוגל ובין אם זה כל האחרים. הוא לא... לא אישרו בגלל לפעמים, סיבות אחרות, לא בגלל שהם מחבלים. אני מרגישה לפעמים שבית המשפט מייצג את אני הפלסטינאים. אני רוצה לתת לכם להמשיך להתווכח כדי שהצופים בבית יוכלו לדעת למי הם הולכים להצביע. אני מזכיר לכם, גם באמצעות האפליקציה של ערוץ 20, גם באמצעות אתר של 20, ויש לכם אפשרות כמובן גם להגיב לנו. הרבה אנשים כבר שלחו לנו את התגובות שלהם ואת ההצבעות שלהם. אתם מוזמנים לעשות את זה גם, ואתם, אנחנו רוצים לראות באמת מי הולך כאן לנצח. אני רוצה להגיד שלמשל חוק המסתננים, לולי באי בגץ, הם מזמן היו נשלחים אחר כבוד. מי שלא העביר את המסתננים, שלהם, מי שלא החזיר מסתננים לאף שלהם, מדינה עם ממשלת לא, ישראל, שקיבלה מסתננים, החלטה לסגת מהתוכנית. סליחה, הם מסתננים. לפני שנתיים ראש לא הממשלה נתניהו הביא עבודה, תוכנית. הם לא פליטים של מלחמה, ממש לא. פליטים זה לא רק על ידי מלחמה. יש חוק מאוד ברור לגבי מי הם פליטים. נכון, הם היו צריכים לייצר במדינה הראשונה שקרובה לגבול שלהם, והם לא. המדינה הבטוחה הראשונה, וזה לא נכון. ממש לא, ממש לא. הם שילמו הרבה כסף בשביל להגיע לישראל, הם שילמו הרבה מאוד כסף כדי לברוח מהבית שלהם, כדי לקבל תנאים נורמליים. ושוב, שבמדינת ישראל יש הרבה עבודה, הוויכוח שלנו לא אמור להיות על פליטים ועל דיני פליטים, כי זה נושא אחר שמדינת ישראל מתרשלת בו גם ככה כבר הרבה שנים. הסיפור פה צריך להיות למה ממשלת ישראל לא מקבלת החלטות מוחלטות. אני אגיד לך משהו. אדון אהרן ברק החליט שהוא רוצה להפוך את מדינת ישראל למדינת כל אזרחיה, והוא עושה הכל בנושא הכל. מעניין אותי כמה שנים יעברו. אני רק אעזור אתכם לשנייה, כי אני רואה שבאמת הוויכוח שיש כאן הוא ויכוח סוער, שאגב, אנחנו רואים את הוויכוח הזה בבתים ובין בני משפחה וחברים. חשוב שכל אחד ינסה מעט להקשיב יותר לשני, ואז הוא יוכל להגיב בצורה יותר נאותה. בבקשה. אוקיי, אז אני רוצה לחזור ולהגיד, זה התחיל בנושא של המסתננים, לא התחיל, זה המשיך.
זה דרך והחלטה שלקח השופט לשעבר, הפקיד הבכיר לשעבר, אהרון ברק. הוא החליט שהוא רוצה להפוך את המדינה של כל אזרחיה. השאלה היחידה שצריכה עכשיו להישאל היא כמה שנים אהרון ברק יצטרך להיות בפנסיה לפני שיפסיקו להחליט אותו. הקרנות החדשות מממנות את כל השופטים ואת כל מי שמסכים עם הדעות שלהם, וכמובן שזה דעות מנוגדות לממשלה שכרגע. רוצים להחליף את השלטון במדינת ישראל, רוצים להפוך אותה למדינת כל אזרחיה, וזה יהיה במחיר של להביא לפה את כל המוסלמים, וזה במחיר של שואה נוספת ליהודים במדינת ישראל. לא הגענו אחרי השואה למדינת יהודים בשביל שאנחנו נקבל שואה שנייה יחד עם הפלסטינאים או יחד עם המוסלמים שרוצים להכניס אותם פה. אני מאוד עצוב לי שככה זה נראה לך שאנחנו בדרך לשואה שנייה. אבל זה ממש ככה. כל העובדות מראות את זה ככה. שום עובדה לא מציגה השמדת יהודים המונית במדינת ישראל. אני לא רואה את זה מגיע. סליחה, אני לא שומעת, סליחה. אף אחד לא מציג פה תוכנית להשמיד יהודים במדינת ישראל היום. לא, אבל ברגע שמביאים... בטח לא אהרון ברק דרך אגב. אהרון ברק רוצה מדינת כל אזרחיה. והמשמעות של מדינת כל אזרחיה זה מוסלמים בהמוניהם. במדינה שלנו. אז תרשי לי לשאול אותך שאלה. מה המוסלמים רוצים? אז תרשי לי לשאול אותך שאלה פשוטה. אין מדינת ישראל, זה שלהם הרי. מתי ממשלת הימין תעשה כל שביכולתה כדי להגביל את היכולת של בית המשפט העליון? אז זו הבעיה שלנו שיש לנו פקידים. סליחה, יש לנו פקידים. אני חושב שגם תורי להביע את עמדתי. הבעיה של ממשלת ישראל הימנית היא שיש לנו פקידים שנבחרו לפני הרבה שנים, שיש להם עמדות חזקות מאוד. מי שממנה עכשיו שופטים במדינת ישראל עם ממשלת ישראל יחד עם חברי כנסת מהימין. לא, סליחה. מי שממנה ועדה, נכון, בכל המדינות האחרות בעולם, מי שממנה שופטים. אני חושב שיש פה קצת תסכול של אנשי ימין מסוימים. ממש לא. שמינו שופטים לכאורה ימנים, אז אם הוא ימני הוא גם בהכרח שמרן. זה לא תסכול, זה עובדות. זה עובדות. השופטים האלה הם בוחרים בשיטה זה קאט, זה חונטה. מביאים חבר, בשיטת חבר מביא. חבר מביא חבר. נכון. ואח מביא את החתן שלו. אז למה הילד שקד הצביע בשביל מי שהעביר... הילד שקד גם כן לא עשתה את עבודה. לדעתי הילד שקד היא בכלל לא ימינה. היא מזגזגת בשביל להגיע לאנשהו. הילד שקד היא לא עמדת ימין, זה מעניין מאוד. אז זה שהיא מנסה להזדהות בתור ימינה, זה פייק. ואנשי ליכוד שתומכו במועמדים שמרנים. איזה ליכוד? הליכוד החדשים שזה גם כן מסתננים שנכנסו? חברי כנסת מהליכוד שתומכו במינויי שופטים שהיום... חברי כנסת שהיום עומדים ותומכים בשופטים כמו פוקלמן ושופטים נוספים שהתנגדו בעצמם לחוק ההסדרה. במדינת ישראל מלפני המון המון שנים חדרה במימון של קרנות זרות בעולם, קרנות משומדות בעולם. בית המשפט העליון מממן עוד קרנות זרות? כולל, בכל מקום. לוקחים אותם... בבית המשפט העליון יש כסף זר שמתערב? אני לא יודעת. התשובה היא לא. אתה יודע שלא? בוודאות אני יודע שלא. אני לא יודעת מאיפה אתה יודע בוודאות שלא? אני לא יודעת. ממש לא יודעת. כל מה שאמרת עכשיו זה על גבול ההסתה ושקרים. זה חמור מאוד. נראה לי שלשאלה שלי עכשיו אתם כן תסכימו. אתם לא מסכימים עדיין, נכון? לא, תרם מסכימונו. אני אשאל אותך שאלה אחת שמעניינת אותי, ואחרי זה כמובן גם אותך. תפדל. כמו שהיא ציינה באמת רותי, בהרבה דמוקרטיות, יפן, ארצות הברית, גרמניה, פורטוגל, שווייץ, מה שקורה, יש רוב מוחלט לנבחרי הציבור בוועדות למינוי שופטים. מה שקורה במדינת היהודים, יש 9 חברי ועדה, שהרוב הוא של 5 לא של נבחרי הציבור, 3 שופטים ו2 עורכי דין. א', אם יש בקשה למה לשנות... למה אנחנו בעצם צריכים להיות שונים משאר הדמוקרטיה? א', אני לא אומר שאנחנו חייבים להיות שונים. אני חושב שאם יש שיטה נהוגה ורוצים לשנות אותה, עד רבה. אני לא, מוכן... לא, אבל כשיש... חבל, יש... אני אשמח, רק תני לי להשלים שני משפטים פעם אחת ברצף, זה יהיה מאוד נחמד. השאלה שצריכה להישאל היא, למה הוויכוח הזה סובב סביב התערבות של בית המשפט העליון ולא סביב רפורמות שרוצים להעביר בבית המשפט העליון? רוצים לצמצם את ההתערבות השיפוטית ואת הביקורת? הם לא נותנים, כי הם לא נותנים. בית המשפט העליון. אני לא זוכר. הם מכופפים את הידיים של כל השרים, הם מכופפים את הידיים של כל חברי הכנסת. שאנחנו תוקפים את בתי המשפט, זו פגיעה בדמוקרטיה? ממש לא, אנחנו לא מתכוונים חלילה. אני מכיר הרבה פעמים שתקפו בתי משפט בדמוקרטיה חרבה. אנחנו צריכים לשמור על בית המשפט העליון, שבית המשפט יעביר ביקורת שיפוטית על הכנסת או על הממשלה כלשהם, על מדינה יהודית, על אזרחים יהודיים, ושלא ייתן כל הזמן הקלות לפלסטינאים, הקלות למסתננים, הקלות למחבלים. כלומר, את רוצה להעביר פה אי שוויון מוסדי. אני מרגישה שבית המשפט העליון הוא בעצם נציג של באמת חושב על הדברים שלך. זה פשוט הזוי שיש עדיין אנשים במדינת ישראל
ישראל, שכל מה שהם רוצים זה להרחיב את עומק חוסר השוויון במדינת ישראל. הם רוצים שזוגות להט"בים לא יוכלו להתחתן, וזוגות להט"בים ופסולי חיתון לא יכולים להתחתן במדינת ישראל. את רוצה לדרוע מזה? כל הזכויות שהגיעו, הזכויות האזרחיות שהגיעו היום לאזרחים, הגיעו לצערי, באמת לצערי, דרך בית המשפט. אף אחת מהן לא הגיעה דרך הכנסת, לא דרך הממשלה. זוגות להט"בים לא יכולים להתחתן פה, ערבים, אם לא בית המשפט לא יכולים לפרוע תקשורת חופשי, כולנו זועקים היום לתקשורת חופשי. אבל זה ממש לא קשור, ממש לא קשור. אנחנו רואים לפחות בתקופה האחרונה מספר חוקים שכנסת ישראל, שאלה בעצם נבחרי הציבור, חוקקו. יש את חוק הפיקדון שנועד להוציא חוק הפיקדון ארבע פעמים אמרו לפסול אותו. והציגו דרכים טובות לעשות אותו. יש את חוק החמץ שבג"ץ ביטל, שבמדינת היהודים אסור להכניס חמץ לבתי החולים בפסח. יש את חוק ההסדרה שבמשך שלוש שנים עבדו עליו ובוטל. חוק ההסדרה שמנדלבליט אמר שהוא לא חוקי בשום צורה. מנדלבליט, אנחנו יכולים להתחשב בדעות של מנדלבליט? וראש הממשלה נתניהו אמר שהחוק הזה יביא את כולנו לבית המשפט בהאג. ראש הממשלה הוא כולם אמרו שהחוק הזה לא חוקתי, למה אף אחד לא העלה את עצמו? הוא מתכופף בגלל הלחץ שיש לו מהפקידים שנמצאים הרבה. את אומרת שראש הממשלה שלנו הוא איש לחיץ. אני לא אמרתי שהוא איש לחיץ וסחיט, אבל יש חוקים שלא בזכותו לעשות אותם, רק מה שהוא רוצה לעשות. זה לא ראש הממשלה, מי שבפועל קובע כאן, לפי מה שאני מבין את הדברים שלו. ברור, כל סמכויות המשפטיות. מה היית ממליצה לעשות על מנת לתקן את המצב? אני חושבת שאנחנו צריכים לספר לשופטים שיושבים בבג"ץ מהם החוקים במדינה, שיחזרו להיות לא אקטיביסטים, שיפעלו במה שהם צריכים לעשות. אני רוצה להזכיר להם שזו מדינה יהודית, לאומית יהודית, מדינה יחידה לעם היהודי. יהודית ודמוקרטית. בוודאי שדמוקרטית. אז אני מבקש לשמור על חוקי הדמוקרטיה ולאפשר לכולם זכויות אזרחיות שוות. סליחה, זה למדינת היהודים. אבל גם אם הם לא מקבלים זכויות שוות במדינת היהודים שלנו. בוודאי שכן. על מנת לשמור על הדמוקרטיה בעצם. אני אמרתי את זה גם קודם. ב-20 שנים האחרונות יש מגמה של השתלטות של הממשלה על הכנסת. הכנסת לא יכולה לתפקד היום. מישהו צריך לשמור על מדינת ישראל מפני עריצות הרוב, שזאת הממשלה. אז בעצם אתה אומר שבית משפט העליון הוא השומר של הכנסת. הוא אחד מהאיזונים. והוא מתערב בין הרשות המחוקקת לרשות המבצעת. הוא לא מתערב לרשות המחוקקת. לא, אתה בעצם עכשיו הצדקת את הרשות השופטת שתתערב באקטיביזם, בחוקים. בשביל לשמור על אזרחים מפני דריסת של הרוב. לא, אתה מדבר על הכנסת, על האזרחים, על הכנסת צריכה לשמור. יש שני דברים שצריכים. יש חוק הפרדת הרשויות שבשבילו הבג"ץ לא שומר על האזרחים, הוא שומר על כל המוסלמים, עיקרון הפרדת הרשויות אומר שכל אחת מהרשויות מפקחת על הרשות השנייה, ועל הרעיון שיהיה מדינת כל אזרחי, על זה שומר בג"ץ. אף אחד לא מציע מדינת כל אזרחי. אבל הוא עושה את זה בפועל. אני עדיין לא רואה שלערבים יש זכויות שוות. הוויכוח הזה סוער, ואני מאמין שגם לאחר הצילומים הוא ימשיך להיות סוער, לא רק ביניכם, בין כל אזרחי המדינה. אני רוצה להזכיר לכם הצופים בבית שיש באפשרות כל אחת ואחד מכם לרשום לנו תגובות, להצביע למי מהמועמדים אתם יותר מתחברים לדעתו, וזה חשוב, הקול שלכם בבית מאוד חשוב. אנחנו ניתן מילות סיום לכל אחד מכם עם מסר מסוים שאתם רוצים להעביר לצופים בבית, כי זה ממש בוער בכם כפי שאני רואה. אני רוצה להתחיל איתך, אודי, 30 שניות למצלמה הזו, בבקשה. תראו, אני אמרתי את זה כמה פעמים בדקות האחרונות. ב-20 השנים האחרונות יש מגמה הולכת וגוברת ועצובה של התערבות של הממשלה בתוך הכנסת ודריסה למעשה של הסמכויות של הכנסת על ידי הממשלה, ועל ידי כך גם פגיעה בקבוצות חלשות באוכלוסייה ואזרחים שאין להם את היכולת להתמודד מול סמכויות השלטון. ההתערבות הזאת חייבת להיפסק. עיקרון הפרדת הרשויות קובע שכל רשות מפקחת ומבקרת את הסמכויות הנוספות, ובית המשפט העליון, במה שהוא עושה בביקורת שיפוטית, הוא בסך הכל שומר עלינו. תודה רבה לך, אודי. אני רוצה עכשיו מילות סיכום שלך, אודי, בבקשה. אוקיי, אז אני אספר לכולם שאני בת לניצולים של אניסות מוסלמית בעיר משהד באיראן, אוראי ז"ל. הגיעו לכאן ברגל, למדינה היהודית הציונית היחידה שתיתן להם לחיות כיהודים במדינה, לקיים את כל המצוות שהם רוצים ולא בסתר, שהם החביאו את כל הדברים והיו כלפי חוץ מוסלמים וכלפי בפנים שמרו על כל המצוות. אמא שלי הלכה כמה חודשים, ישבה בבית סוהר בלבנון, ישבה בבית סוהר בצפת, הרב אריה לוין, נדמה לי שהוא לא חי כבר יותר, פדה אותה. לעומת זאת, השואה, כל ניצולי השואה שבאו למדינה הזאת גם כן, הסבא והסבתא של הנכדים שלי, זיכרונם לברכה, הם באו למדינה היהודית, כי הם לא יכלו לשרוד שם במשפחה שלהם. בשביל לחיות בדמוקרטיה שלא רודפת אף אחד. בדמוקרטיה למדינה היהודית, לא כל אזרחיה. אנחנו רוצים להודות לשניכם, אנחנו רוצים להודות לכם הצופים בבית, שאתם ממשיכים לשלוח לנו תגובות והצבעות. חשוב שתעשו את זה, כי הקול שלכם בבית חשוב. אנחנו ניפרד מכם בשלב הזה. תודה רבה. ונצא להפסקת פרסומות.
יש לנו נושא אחד נוסף היום, ואחרון, האם הקרנות הזרות, הקרנות והארגונים בעצם שנגדיר אותם כפוסט-ציוניים, אנחנו צריכים להוציא אותם מחוץ לחוק, או שזה בעצם פגיעה בדמוקרטיה? תישארו איתנו. צופים יקרים, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו עם הנושא השלישי. האם אנחנו צריכים להוציא את הקרנות ואת הארגונים שבעצם קוראים לפגוע במדינת ישראל ולהחרים את מדינת ישראל מחוץ לחוק, או שמה הוצאתה מחוץ לחוק היא פגיעה בדמוקרטיה? בואו נכיר את המתמודדים הבאים שלנו. נתחיל עם אייל. אייל, מה שלומך? מצוין, רבי. בוא תספר לנו קצת על עצמך, מאיכן, בן כמה? אני ממודיעין, אני בן 47, נשוי פלוס שלושה, מענף הלוגיסטיקה. לוגיסטיקה, אתה יכול ככה מעט להרחיב לנו? מחסן, לוגיסטיקה, ניהול מחסן וכיוצא בזה. אני אשאל שאלה קצרה, אתה מבחינתך, העמדה שלך לגבי הנושא הזה שאנחנו כרגע נדון בו, היא ברורה, היא חדה, אתה מגובש? בוודאי, כן. אוקיי, זה מספיק לנו כרגע. אנחנו הולכים להכיר את רויטל. שלום, אחלה. יופי. אנחנו שמחים שבאת, בואי תספרי לנו מעט על עצמך. רויטל, בת 27, לומדת פה בעברית. מה את לומדת אם אפשר לשאול? חינוך עם כתיבה יוצרת ומגדר. חינוך עם כתיבה יוצרת ו... ומגדר. אז ככה... יכולה מעט להרחיב? מעט להרחיב בזה. זה שילוב של כל הדברים הטובים בעולם. זה מה שאני לומדת. אני חושב שסיפרנו את הצופים. מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניתן לך להתחיל עם 90 שניות. מה את חושבת על הנושא שהצגנו, ולאחר מכן אנחנו נעבור לאייל, בסדר? בבקשה. היי. מה שאני באמת חושבת על הנושא הזה, זה פשוט קרנות זרות, זה בעצם מה שאנחנו משתמשים בהם כל הזמן. זאת אומרת, כל הארגונים משתמשים בקרנות זרות. זה לא איזשהו משהו שהוא לא קיים, לא בימין ולא בשמאל. בשני הצדדים של המפה הפוליטית נמצא שימוש של קרנות זרות. וככה זה לא אין פה טענה בכלל. בעצם זה שיש שמעלים את זה לדיון, זה נוגד את ערכי הדמוקרטיה. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לדבר על משהו, על רק מפה אחת, רק להסתכל על הצד הימני של המפה ולהגיד וואלה, אוקיי, אם יש ארגונים ועמותות שהם פועלות נגדנו, אז בוא נרוס להם את המימון, זה לא רלוונטי. זה דיון שהוא בעצם בסופו של דבר אנחנו חיים עדיין במדינה דמוקרטית, ומותר לאנשים לחשוב דעות שונות ממה שהימין חושב, ומותר לחשוב דעות אחרות שהן פחות פופולריות, ודווקא ארגוני שמאל וזכויות אדם, זה דווקא הנושא, דווקא פחות, יש פחות אנשים שמתעסקים בנושא הזה, ולעצור את המימון שלהם, אז אם אני מבין אותך נכון, את אומרת שבעצם הדיון בהוצאה של הארגונים האלה מחוץ לחוק הוא פסול. לגמרי. אוקיי, אנחנו נעבור אליך. אייל, מהי עמדתך בנושא? יש לך 90 שניות להציג לצופים, בבקשה. אוקיי. הדמוקרטיה זה דבר נפלא, אבל בשם הדמוקרטיה ובשם חופש הביטוי, לא הכל מותר. לא הכל מותר. למה אני מתכוון? ארגונים, קרנות מסוימות, בין הם פעילות בארץ, בין אם הם באות מחול, בקטע המשפטי, אני לא נכנס לקטע המשפטי כרגע. ברגע שהם פועלות, משתפים פעולה עם ארגונים שפועלים נגד מדינת ישראל, שמטילים חרמות על מדינת ישראל, שטוענים שישראל היא מדינת אפרטייד, או ישראל היא מדינת כל אזרחיה וכיוצא בזה, מסייעים לטרוריסטים וכיוצא בזה, הארגונים האלה מבחינתי הם לא לגיטימיים. יש דברים שחורגים מחופש הביטוי, נקודה. זה בצורה הכי מתמצתת. כמו שיש חוק במדינת ישראל נגד רצח, נגד הסתה וכיוצא בזה, אי אפשר לראות את הדברים האלה אי אפשר להשתמש במילה כדמוקרטיה, שהכל מותר במסגרת ההגדרה. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה. כן. באמת יש כאן גבול מאוד דק בין דמוקרטיה לעצם ההגנה של מדינה על עצמה. איפה אנחנו יכולים לשים את הקו האדום הזה שדמוקרטיה צריכה להגן על עצמה מול חופש הביטוי? אוקיי. מגוון דעות תמיד צריך להיות בכל מדינה,
בעיקר בדמוקרטיה. איפה בגבול הזה שאנחנו צריכים להגיד, אוקיי, כאן זה יותר מדי וזה מעבר לחופש הביטוי? בגבול שהוא לא חושב כמוך. בן אדם שלא חושב כמוך, אז אי אפשר לתת לו יכולת להתבטא. רגע, אני מקבל את כל הדעות שבעולם. לכל אדם יש הזכות המלאה להביע את דעתו. אבל אסור שיהיה לזה מימון, מימון זר. אני יכול להמשיך? כמובן, בטח, תמשיך. אוקיי, ברגע שהדעה היא מגיעה למצב של הסתה או פועלת נגד ביטחון מדינת ישראל בשורה התחתונה, אותו בן אדם, הפעילות שלו, אותה קרן, היא לא לגיטימית. תודה רבה. חד משמעי. אני רוצה לשאול אותך, רויטל, באמת יש ארגונים שאנחנו שמים לב שקוראים לחרמות על מדינת היהודים. עכשיו, אנחנו כיהודים עברנו את האינקוויזיציה, את הפרהוד, את השואה. לפני 80 שנה היינו במקום מאוד מאוד לא טוב כעם, וברוך השם, תראי איפה אנחנו נמצאים היום. האם אנחנו לא צריכים להגיד שמתי שהוא יש גבול מסוים? תן דוגמה לגבול מסוים, זאת אומרת. אני שומע ממה שהולך ברשתות החברתיות ומשיח שהולך בציבור, שחרמות על מדינת ישראל זה הגבול שהם מציבים. זאת אומרת, מי שמחרים את המדינה שבה הוא חי, זה גבול שהם לא מוכנים לקבל אותו. מה את חושבת? זה החוק של עמותות כתוב בו, ריש גלי, יש, זה כתוב, ברגע שיש מניעה של הנושא הדמוקרטי ופגיעה ביהדות, בפגיעה בשני הנושאים האלה, ברגע שעמותה היא פועלת בצורה כזאת, היא לא אמורה להתקיים. זה איך שהחוק קיים. מה שראינו ממש לא מזמן, שיש את החוק שרוצים לעשות, להוציא את המחבלים שרצחו יהודים וחיילים וילדים וילדות, להוציא אותם מחוץ למדינת ישראל ולשלול להם את האזרחות. ויש ארגונים, כמו עדאלה למשל, שהם משלמים את הכסף למימון משפטי לאותם מחבלים. את חושבת שזה תקין? האמת שאני לא מכירה את החוק הספציפי הזה, אבל כנראה שיש הצדקה לדבר הזה. זאת אומרת, אני בעצמי פחות סולדת מהפעילות של בצלם. אני לא חושבת שהפעילות של בצלם עושה לנו טוב בעולם. אבל אני לא אשלול את העובדה שהם קיימים. אני לא אתן לעובדה שהם לא יהיו קיימים. יש פה שיח שהוא חייב להיות קיים במדינה דמוקרטית. ואנחנו הולכים למקום כנראה שלא מדינה דמוקרטית. אני רוצה עכשיו שאת תקחי בדיוק את הנקודה הזו שהיא בוערת בך, ואתה את הנקודה שבוערת בך, ואני רוצה שתיתנו לצופים בבית שאני מזכיר לכם, יש לכם אפשרות להצביע באמצעות אפליקציית ערוץ 20 ובאמצעות אתר ערוץ 20, ולבחור במי אתם חושבים שיש לו את דעתכם, את הקול שלכם, כמובן גם לשלוח לנו תגובות. אז בבקשה, אני רוצה שתשכנעו אחד את השני. אני רוצה ברשותך, ברשותך קודם, כיוון שהבאתי כמה דברים וקטעת אותי בכוונה או שלא, להתייחס ממש משפט אחד. זה שקרנות או איגוד מסוים, או מדינה מסוימת, או אדם מסוים, הוא אומר דברים כאלה ואחרים, כותב, מייחסן את עצמו בצורה כזאת, זה לא אומר בהכרח שזה מה שהוא מקיים. יש דברים שנמצאים מתחת לפני השטח. תקראי לזה בין אם זה באמצעות מכבסת מילים, בין אם זה באמצעות, כמו שאמרתי, יחצון שהוא בעצם לא מה שקורה בפועל. זה התגובה למה שאמרת. בואי. מה שאתה אומר בעצם... אני מתייחס לעובדות. בסופו של דבר מה שאתה אומר זה בעצם ש... עמותות גם של ימין וגם של שמאל, הם בעצם, יש הרבה אי ודאות ממי שתורם בהם. אני אתייחס. ועמותות של שמאל דווקא עמותות המעטות שיש בשמאל, הם יותר אומרות מי תורם להם. יש איזשהו שליטה של המדינה, שבסופו של דבר מעבירה איכשהו תקציבים, גם סתיו שביר בזמנו דיברה על זה, מעבירה תקציבים ככה, איכשהו מגיעים למועצת ישע, מגיעים להתיישבויות. זה שאתה בא ואומר אנחנו ככה הבן אדם יחיד, הרבה פעמים כל הכספים שמועברים הם מועברים דרך עמותות שלישיות, דרך כל מיני גורמים שאנחנו לא תמיד יודעים אותם. אז אני אוכל להגיב בסדר, כי לא נשאר יותר מדי זמן. ברור שכל ארגון או כל אדם, בין אם לענייננו או שמאל או ימין, לא תמיד משהו מצהיר, זה מה שקורה בפועל. אוקיי, אני לא תמים. אני מתייחס לעובדות, לדברים מתועדים. לא לסיפורים, לא להצהרות.
על סמך התיעודים שאני ראיתי, ולא פעם אחת, לאורך הרבה שנים, כספים שמגיעים לארגוני השמאל, הם מגיעים מהאנטישמים, משונאי ישראל, אותו מאנשים דבר לימין, שבמוצאה, אותו דבר לימין. רגע לסיים, כן. בבקשה. מאנשים שפועלים נגד מדינת ישראל, אוקיי? וזה דבר שזה לא מקובל, כי זה פוגע בי, זה פוגע בביטחון האישי שלי, בביטחון האישי שלך, גם שלך, שאת חיה פה בזכות חיילי צה"ל. אני מסכימה איתך את לגמרי. את חיה פה בזכות חיילי צה"ל. חיילי צה"ל שנייה, רגע, מגיע, אני אסיים, כבודם נכון? כבודם וחיילי צה"ל, מונח, חיילי, אבל זה לא קשור. שנייה, עוד לא משפט קשור. אחד. חיילי צה"ל מקבלים אבנים, מקבלים מופרעים במילוי תפקידם. פעם אחר פעם, בגלל שמופרעים במילוי תפקידם. איך זה מתקשר? איך זה מתקשר לטענה? זה לא מתקשר לטענה בשום צורה. בגלל שמופרעים במילוי תפקידם, החיילים, ויש דוגמאות מדינת ישראל, לפני כמה מדינת שנים. ישראל משתמשת בעמותות בשביל לספח ולא לעשות, ולא לבצע שירותים חברתיים. וזה איך קוראים לזה? זה גם קשור גם לימין וגם לשמאל. ויש לנו מעל 30 אלף עמותות רשומות במדינה הזאת. אז שלא יהיה מימון זר, שהאנשים היחידים שיוכלו להביע את הדעה שלהם, זה יהיה אנשי הימין, כי הם בשלטון. לגמרי לא. נו, אז מה? א' כל, הימין אומנם בשלטון, בפועל לא זה ששולט במדינה, אבל זה נושא אחר. זה נושא אחר ולא נרחיב את זה פה, אוקיי? עכשיו ברגע, אני עוד פעם חוזר על הנקודה, ברגע לפני מספר שנים, יש הרבה דוגמאות, לפני מספר שנים נרצח שומר בגבעת זאב. למה הוא נרצח שם? כי הגיע אליו גברת נהדרת מנשות וואץ', היא הסיתה את תשומת ליבו. בגלל שהיא עשיתה את תשומת ליבו, בגלל שהיא כללה אותו, אותו מפגע הערבי גדע את חייו. על זה אני מדבר, על אותן עמותות שפועלות אחת עם השנייה. ויש לא הוכחות כנגד חיילי צה"ל. הרבה עמותות שמאל פועלות חברים, למען... הנושא הזה מאוד בוער בכם. אני רוצה להתחיל איתך. אתה אומר בעצם שבשום פנים ואופן אייל, אנחנו לא צריכים כמדינת היהודים לקבל את מי שפוגע במדינת היהודים. אני מבין נכון? אתה מבין מצוין. ואתה יכול לתת לי באמת דוגמה מסוימת על ארגון מסוים כדי שהצופים בבית יבינו על מה אתה מדבר. יש הרבה עמותות כאלה, אני אתן כדוגמה את ארגון זזים. אוקיי. אוקיי? כמה מהאנשים שם, אין לי כרגע את השמות בשלוף, אני גם לא מכיר אותם יותר מדי, הם פעילים גם באותו ארגון וגם בארגוני שמאלנים ואו אנרכיסטים אחרים. אוקיי? עכשיו, אותו ארגון שנקרא זזים, בין אם זה הוא, בין אם זה משולבים ידיים כמה ארגונים ביחד, וזה הכל מתועד, וזה הכל מוכח, פוגעים בחיילי צה"ל, פוגעים בביטחון מדינת ישראל. אתה לא אומר להוציא את כל העמותות והארגונים השמאלנים מחוץ לחוק, ממש לא? לא, לחלוטין לא, בוודאי. בעצם משתף פעולה בסיוע משפטי למחבלים, בהפגנות וחרמות על מדינת ישראל. בוודאי, בשם הדמוקרטיה, בשם חופש. זה הבדל מאוד חשוב. בוודאי, בשם הדמוקרטיה ובשם חופש הביטוי, אבל זה לא השאלה בכלל. המימון הזר של העמותות האלה, המימון הזר של עמותות ימין ועמותות שמאל, זה מימון זר. יש הנושא פה שאנחנו מדברים עליו, הוא נושא שבסופו של דבר גם הימין וגם השמאל מקבלים מימון זר. זה לא משנה עכשיו אם זה זזים או... ואם יש ארגון שהוא מקבל מימון מתוך המדינה ולאו דווקא מימון זר, זה גם וגם, יש לו זכות לקרוא לחרמות על מדינת ישראל או לסייע למחבלים שרוצחים יהודים? יש לו זכות לדעתך? אני חושבת שזה ברגע שזה שולל את האופי של מדינת ישראל, האופי של מדינה יהודית ודמוקרטית, זה פסול. ברגע שזה לא קורה, שלא קורה הדבר הזה, אז יש לגיטימציה שלמה לארגון לפעול. אני רוצה גם שיהיה לכם מילות סיכום, כמובן, שתוכלו להעביר את המסר החזק שלכם לצופים בבית שמצביעים. אנחנו נתחיל איתך, 30 שניות למצלמה הזו. מסר לגבי מה? סליחה, חדד לי בבקשה. מילות סיכום שלך, אם השתכנעת מדעתה של רביטה, אולי התחזקת בדעתך, בבקשה. אוקיי, שמעתי את רביטל. אני לא מסכים עם רבים מהדברים שהיא אומרת. וזה לגיטימי, כמו שהיא כמובן לא חייבת להסכים עם הדברים שלי. אני בשורה התחתונה, אני אנסה לתת איזשהו סלוגן, דמוקרטיה היא לא מעל החוק. אוקיי? בזה סיכמתי.
אוקיי, זה מסר מאוד חזק, דמוקרטיה היא לא מעל החוק, בואי נעבור אלייך. החוק נועד לקדם את הדמוקרטיה ולשמר אותה כמו שהיא, כדי שיהיו אנשים, שיהיה אפשרות לאנשים להביע את הדעה שלהם. ומה שאתה רוצה בעצם לעשות, זה לעשות סתימת פיות. סתימת פיות זה לא הדרך שאנחנו מנסים לקדם במדינה הזאת. וכן, צריך להיות פה כמה שיותר ריבוי דעות וכמה שיותר פלורליזם בתוך מדינת ישראל. וברגע שאנחנו באים ופוסלים מדינה, פוסלים מדינה מסוימת או פוסלים עמותה מסוימת בגלל שיש לה מימון זר, זה לא קשור. תודה רבה לך על הדברים. אני רוצה להודות לשניכם, אני רוצה להודות לכם, הצופים בבית, שהייתם איתנו, שהגבתם, שהצבעתם באמצעות האפליקציה ובאמצעות אתר ערוץ 20. אנחנו נסיים להיום, ואנחנו נאחל לכם יום מקסים.